דבר בפרספקטיבה נוספת. פה כתוב לדוגמה, הנה כתוב פה, שאתה גם הבימאי של הסרט, ואתה גם דמות מצוירת. אם היית חווה שאתה עצמך עכשיו בוחר את המצב, אז לא הייתה לך... הייתה לך התנגדות כשחקן בסרט, אבל לא הייתה לך התנגדות כבימאי של הסרט. ומה אחרי חזק? תלוי, איפה אתה עמי, אתה מזדהה יותר? אז מה, אתה מסכיל את ה... הייתי יכול לקום את זה? ויש גם פרספקטיבה שאומרת, אין שלט. גם זה פרספקטיבה. אבל פה הבאתי את דוגמה קונקרטית. כן, קונקרטי. אתה יכול להגיד לי, סתום, בסדר, אז כואב לך, אתה יכול גם לקום. נכון. אתה לא יכול לסבול. אבל בוא נניח שאין לך פתרון. בוא נניח, יש לך עכשיו כאב שאתה לא יכול לפתור אותו. אתה יודע מה הדוגמה? לא, אני אתן לך דוגמה, נגיד שאתה לא יכול לרוץ כמו אריה. אבל השלמת עם זה, נכון? כן. אבל השלמת עם זה באופן חלקי. למה? כי אתה עדיין נוסע ברכב. כי לא השלמת עם זה שאתה לא יכול. אמרת, לא, אני חייב למצוא איזה פטנט, לעקוף את זה שאני לא יכול כמו אריה, בוא נעשה רכב. נכון, יפה. אבל אם היית מבין שאתה אלוהים, אתה מחוקק, ואתה מחליט הכל כל הזמן, אז היית חווה אחרת את החיסרון של עצמך. היית משלים, מקבל, יוכל לבחן את זה בשלום. אם, לא רק בשלום, מתוך רצון, כי אתה רוצה את זה. גם את הכל. כל דבר. יכול להבין, אני יכול להבין, אני יכול להבין, זה חוסר ברירה, כי אין לי מה לעשות, ואני משלים, זה מה יש. אוקיי. כל מה שאני, עכשיו מה שבאתי להגיד, שאם אתה מבין שאתה בתוך חלום, יש לך עוד פרספקטיבות על אותו דבר. מה אתה אומר בעצם, משהו כמו שלוש זהויות בתוכך? לא שלוש, ארבע. שנייה. ואז גם כתוב, כל מה שקורה לאדם בתוך החלום, הוא חווה את זה כהתגשמות רצונו העצמי. בוא נמשיך לקרוא. אוקיי, ובכל מקרה? בכל מקרה השאלה נשאלת היא, מהי האמת? האם באמת המציאות שלנו יותר ממשית מאשר המציאות של האדם שנמצא בתוך החלום? ואיך אפשר לאמת את הדבר הזה? ומה בדיוק קורה במציאות שחיצונית למציאות שלנו? והאם ואיך אפשר להתעורר מהחלום של המציאות שלנו? ואיך נוצר החלום שלנו לכולי? אז מה זה אומר? אז עכשיו בוא נתקדם בעניין של ההבנה. אז קודם כל השאלה, האם באמת המציאות שלנו יותר ממשית ממה שקורה בחלום? כי אתה תתחיל גם, כי אם לא, אז אתה גם תתחיל להתייחס גם אחרת לחלומות שלך. זאת אומרת, לא, זה סתם חלום. וזה, לא, זה מציאות. יש באמת הבדל? אולי יש. עכשיו, ואיך אפשר לאמת את הדבר הזה? השאלה נשאלת גם איך אני יכול לדעת? מאיפה אני יכול לדעת? איך אני יכול לדעת? איך אני יכול לדעת אם אני בחלום או לא? איך אני יכול לבדוק איזה דבר? איך יש דרך לדעת? לא יודע. ואני לא מה כתוב. כתוב, ומה בדיוק קורה במציאות שחיצונית למציאות שלנו? וגם איך אני יכול לדעת מה באמת קורה שם? הרי אני לא שם. איך אני יכול לדעת מה קורה שם? ובנוסף לזה, גם אם אני בתוך חלום, האם אני יכול להתעורר למציאות ההיא? מה זה ייתן לי שאני אתעורר למציאות ההיא? ודבר נוסף גם שנשאלת השאלה, זה איך נוצר החלום? אם אנחנו בתוך חלום, אז איך זה נוצר? איך, מה, מי, כאילו, איך פתאום זה נוצר? איך נהיה חלום? מי, מישהו נרדם? כאילו, מה קרה? כאילו, ואם הוא נרדם, למה הוא נרדם? והוא עצמו לא בתוך חלום? כאילו, מה קורה פה? השאלה היא מחויב שיהיה מישהו שיחלום. אם אתה בתוך חלום, אז בעצם ההגדרה אמרת שמישהו חולם. שאלה, אז זה, יש פה הנחה בשאלה עצמה. אם אמרת שאתה בתוך חלום, אמרת שיש מישהו שחולם. לא, זה לא הנחה. חלום זה חולם, זה על אותו רובריקה. אתה יכול להגיד, אין חלום. אוקיי, ומי שהתבונן? מי שהתבונן בדבר יראה, כי אין שום הבדל בשום צורה שהיא בין העולם האמיתי והממשי שלנו, לבין העולם האמיתי והממשי של האדם שנמצא בתוך החלום. והדרך של האדם לבדוק את הדבר הזה, היא באמצעות התבוננות פנימית של האדם, לתוך עצמו ולתוך פנימיות של כל הדברים. עד הנקודה הראשונה של מהות כל הדברים. אז כאן כתוב, בבולד, כתוב, אין שום הבדל בשום צורה שהיא בין העולם האמיתי והממשי לעולם של החלומות, שום הבדל. וכתוב שאיך אתה יכול לבדוק, מי אמר שאני צודק, איך תבדוק, אז כתוב, באמצעות התבוננות פנימית, אל תוך עצמו ואל פנימיות כל הדברים. אתה צריך להסתכל עמוק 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 לתוכך, אבל כל כך עמוק, עד שתגיע לנקודה הראשונה של מהות כל הדברים. אם תצליח, מה אנחנו שואלים? שבן אדם נגיד עכשיו נגיד ישן חולם חלום. עכשיו הוא חולם על, נגיד הוא חולם על ספר. עכשיו הספר הזה קיים? אנחנו אומרים, הספר לא קיים. עכשיו, זאת אומרת שאם הוא בתוך החלום,
היה שואל את עצמו מספיק פעמים מה זה הספר הזה, איפה הספר הזה נמצא, אז הוא איכשהו היה מתחבר למציאות האובייקטיבית שהספר לא נמצא בשום מקום. תסתכלו. נגיד שהוא ישן. נכון. נגיד שהוא ישן, והוא עכשיו חולם על ספר, לדוגמה. חולם, הוא חולם שהוא קורא. עכשיו, הוא באמת קורא בספר? לא, הוא ישן פה, נכון? מה האמת? האמת היא שהוא גם ישן פה, וגם קורא ספר שם. עכשיו, אבל איך הוא יכול לדעת מה קורה פה? איך הוא יכול לדעת מה קורה פה? תשובה. אם אנחנו רוצים, אנחנו שואלים איך הוא יכול לראות את הפרספקטיבה של השתיים. איך הוא גם יכול... כן, איך הוא גם יכול לראות את מה שהוא עושה, ואת גם מה שקורה בחוץ. תשובה. אם הוא יסתכל עמוק לתוך החלום עצמו, לתוך המהות של החלום, ינסה לשאל את עצמו מה אני מחזיק ביד. נגיד מה מחזיק ספר. שאל את עצמו מה זה ספר? נייר. אוקיי, מה זה עשוי? וכו' וכו'. ואיפה זה נמצא? במקום. נכון? אם עכשיו הוא בחלום, הוא עכשיו בחלום שואל את עצמו ואיפה הספר הזה נמצא? בחדר. ומה זה החדר הזה? מה זה המקום הזה? בסוף בסוף הוא יצא, הוא ישאל מה זה המהות של המקום והזמן, והוא יגיע לכלום. זאת אומרת שהוא יבין... בחלום הוא נשאל? אם עכשיו נגיד הוא היה בתוך חלום. רגע, בחלום הוא נשאל? כן, כן, כן. אם נגיד עכשיו... אבל זה לא מוביל... לא, אני רק מביא את הקו חשיבה. אם הוא היה בחלום, אם בחלום הוא היה שואל, בודק עד הסוף, איפה הספר הזה נמצא, הוא היה מגיע למסקנה שהספר הזה וכל המקום וכל הזמן של החלום נמצאים בשום מקום. כי הם באמת בשום מקום ממשי. נכון? עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שאם אתה תבדוק עד לנקודה הראשונה של מהות הדברים, אם אתה תבדוק מה המהות של הדבר, אתה בסוף תגיע לאחד. ואז יצאת החוצה מהחלום. אז אתה לא נגמור בתוך חלום. אני מסתכל שאני כאילו... אתה לא בתוך חלום, אתה בתוך מציאות. אתה בודק פנימה לתוכך. מה זה ספר, מה זה זה, מה זה פה. אז בסוף אתה מגיע שזה זמן ומקום. ומה זה זמן למקום? זה אחד. ואז זה אומר שזה לא קיים. נכון, כן, שנייה, יגד. כרגע, בחוויה שלך. בהבנה שכאילו, בנייר שאני כאילו רושם, מגיע לזה. שמה שאני לא מסתכל עליו בסופו של דבר, זה כלום. גם אתה לא יודע מה זה כלום, כלום זה נניח. כלום, זאת אומרת, זה לא במקום הזמן, זה המהות של ה... אוקיי, אוקיי, אוקיי. במקיף הכי גדול, שזה המחיים, בסדר? עכשיו, אם אתה חושב על זה, והמחשבה שלך על זה, אז אתה בער, אתה נמצא בער. אתה כאילו ער. אבל... ואם אתה חושב גם על זה וגם על פה, אז אתה ישן שיודע שהוא ער. כאילו, אתה חווה את החלום מנקודת מבט חיצונית. אבל פה אני נכנס לבעיה, כי אז מה קורה? ואז כמו שאני כאן באינטראקציה עם איזה קורן, עם אדם, עם צורה, עם משהו. ואז אני אומר, למה אני צריך את זה? מה אני עושה פה בכלל? מי זה אני? לא, אבל כשאתה אומר מה אני עושה פה, כאילו אתה מחליט... אבל אתה גם לא מחליט מה אתה עושה פה. אם אתה בתוך חלום, אתה גם לא מחליט מה אתה עושה פה. לא, אני קלקלתי על המציאות, שאני מגיע לדבר הזה שאני שואל את עצמי. אה, אתה שואל... לא, אני עכשיו פה במציאות, בסדר? כן, כן. אז זאת החלום, אני כאילו, את החלום אני פה. נו. אני מסתכל עליך, נכון? מה אני עושה פה, בסופו של דבר? איך שאני מגלגל את הדברים האלה בסופו של דבר, אני מגיע שבסופו של דבר זה כלום. לא אתה יכול לעצור. בסדר, זה גם לא כלום ביחד. שנייה, שנייה. זה כלום, נכון? מה שאני לא אסתכל על... כל מה שאני לא אסתכל, מה זה הבקבוק הזה? מה זה זה בסופו של דבר? זה מים? בסדר, מה זה הבקבוק? ניכנס ואני אכנס ואני אכנס ואני אכנס, אני אגיע לריק, לכלום. ליש כלום, נניח, לאין כלום, לא פשוט ההגדרה הזאת. תקדר. ופה אני תמיד תקוע. ש? ומה אתה תקוע? מה השאלה? אני תקוע שבסוף אני רואה שזה אין כלום, ומה אני עושה עם זה? מה אתה אמור לעשות עם זה? בסדר, ואז אני חוזר למציאות, בסדר, ואז אני כאילו נכנס לאיזושהי הזדהות, זה לא מתאים לי, אז אני גם מסתכל על זה ואני אומר שזה כזה כלום. ואם כואב לי, אני מסתכל גם על זה שכלום. ואם טוב לי, אז אני גם מסתכל על זה שזה כלום. אז מה? אני רוצה להגיד. מה השאלה? השאלה מה אתה עושה פה? מה קורה פה בכלל? הנה, הוא יגיד, רגע, שם להגיד לך. אתה שאלת, מה זה נותן לי? זה לא צריך לתת לי בכלל. רגע. כשאתה שואל מה זה נותן לך, זה אומר שאתה לא באמת רוצה את האמת. אתה מחפש משהו אחר שייתן לך.
לא, הוא שאל שאלה אחרת, הוא שאל מה הוא עושה את זה בסוף. לא, בסדר, אני מדבר על הכוונה שלו, על השאלה שלו. אולי קודם הוא שאל אותו את זה בניסוח הזה. אוקיי. לא, כי כשאתה מגיע למקום, אתה חושב מה זה נותן לי. אני גם מבין שאתה חפש משהו אחר, לא יודע האמת עצמה. אני גם מבין שזה... בוא נניח, תקשיב, בוא נניח שבסוף אתה לא מגיע לכלום, אתה מגיע למשהו ממשי. איך זה עונה לשאלה למה אתה... לא עונה לי כלום, אני... רגע, תעצור. בוא נניח, מה אתה אומר? אם בסוף הכל כלום, זה שמה אני חי, נניח, בסדר? לא, בטוח. נניח. כן, כן. ואם זה לא כלום, בשביל מה אתה חי? לא, לא, לא. אז זה לא קשור בכלל. אז מה קורה פה? אם אני מגיע בסוף שהכל כלום, או הכל יש, זה... אלא מה, מה שאני בא לומר, שיש פה שתי פרספקטיבות. פרספקטיבה אחת... איך אני חי בשלום עם היש והאין? פרספקטיבה אחת חיצונית. אם אתה תשאל למה אתה חי, אתה תמיד תהיה בכל תשובה שלא תיתן, תשאל ולמה זה ככה, מה זה משנה, מה זה משנה. אבל פרספקטיבה נוספת, אם אתה מבין שזה כלום, אז אין לך שאלה למה אתה חי. אז למה כאילו אני... אז למה שנייה, אמרת למה זה פה ולמה זה פה, כאילו, חלום בדלת, כאילו? לא, לא, לא משנה, מה זה משנה? אז למה באיזשהו מקום זה כאילו... אז למה אני לא מסופק מהתשובה הזאת? למה אני עדיין כאילו מרגיש שבסדר, אני מחפש להרגיש משהו שיספק? וגם אני לא יודע מה להרגיש. לא יודע. יש אינטרס. למה אתה לא מסופק מהתשובה הזאת? לא צריך לשאול את השאלה כאילו. למה אתה לא מסופק מהתשובה? כי היא לא טובה. אני אסביר לך מה זאת אומרת. כשאתה נאחז במשהו, אז תמיד יהיה לך אולי זה לא נכון. אתה מבין את התשובה למה זה לא מספק אותך? כשאתה אומר, טוב, מה אני אמור לחשוב בסוף? ככה? אז תמיד לך אולי זה לא נכון. לכן זה לא מספק אותך. הבנת? אתה בסוף אומר, טוב, מה עכשיו התשובה? אתה מחפש, הנה, זה התשובה. ואולי זה לא נכון. לא, אבל אני גם כאילו מרגיש שאני כן מבין את זה, שבסופו של דבר זה כלום. מהצד שאתה מבין שזה כלום, אין לך שאלה. ומהצד שאתה לא מבין שזה כלום, תמיד תהיה לך שאלה. מהצד שאתה מבין שזה כלום... מהצד שאתה מבין שזה כלום, אין שאלה, נכון? נכון. זה לא קרה, לא קורה, לא יקרה, בסדר? או אין הבדל בין קורה ללא קורה. ומהצד שאתה לא מבין, אז תמיד תהיה לך שאלה למה זה ככה ולא אחרת, ולמה זה ככה, ומה המשמעות, ומה זה נותן, ולמה ככה, ולמה תמיד תהיה לך שאלה. עוד אם תעיף, אני לא יודע. נכון. כמו נח, חוזר. כן, מה רוצה? אני שואל, האם יכול להיות שהחלום זה דרך של התודעה, או לקפוץ מיקום ליקום? אולי. מה השאלה עוד פעם עכשיו? אין לזה, מצד האמת, מה? כי היא רוצה תשובה מוחלטת, כן, ככה זה, לא, אולי זה גם זה, נכון, בחלום אתה בסוג של יקום מקביל, נכון, נכון? גם במחשבה אתה בסוג של יקום מקביל. גם פה זה סוג של אחד, יש כאילו אין סוף צורות, בחלום אתה נמצא בעוד צורה, בעוד צורת מציאות. הלאה. כי הטיפשים חושבים... קרא, אתה, אני רוצה להגיד. איזה עמוד. זה הכל מול. כן. זה כמו,